שאלתיאל בן מחוד, ולהצלחה וזיווג ואושר וחיים טובים של המזמיניה דניאלה בת אליהו. קהל קדוש, אני חשבתי הרבה על מה לדבר היום, דווקא מול הקהל כאן, אחרי שכבר פגשתי, אני חושב את רובכם, בפעם הקודמת, בתוך השיבה של המנוח, ושמעתי רבות על המנוח, שמעתי רבות על המידות הטובות של המנוח, וגם עכשיו הגיע אליי האיש המתוק הזה, יהושע, אמר לי שאין לך, אי אפשר להבין כמה היה האיש טוב, בעל עין טובה, מידות טובות, וזה בדיוק השיעור שאני ככה הכנתי לנו היום. אתם בטח חושבים ש... מגלים את החברות האמיתית בשעת צרה. בטח כולכם למדתם כל החיים את המשפטים של ההורים שלנו, איך מגלים מי חבר אמיתי, איך מגלים אח אמיתי, איך מגלים חברות נאמנה, איך מגלים בני אדם באיזו שעה. אז כולנו למדנו שדווקא בשעת צרה, דווקא בשעת החיסרון, דווקא בשעת הצורך, דווקא בשעה של קשה, וזה באמת נכון, ככה כותבת הגמרא, שחברות אמיתית נמדדת בשעה שקשה לאדם, שבשעה שחסר לו, שאין לו, שצריך שישלימו לו, אז אתה נמצא שם. אבל באה הגמרא ואומרת שיש דבר יותר גבוה וגדול מאיך שמגלים חברות ואדם נאמן, או מי נאמן לך באמת. ואומרת הגמרא, שאדם עצוב אף אחד לא יקנה בו, ירחמו עליו, יהיו איתו, יעזרו לו, יתמכו בו, אפילו אנשים זרים. ואומרת הממשיכה הגמרא, אז איך מגלים חברות נאמנה? אומרת הגמרא, דווקא הפוך משעת הצרה, בשעת השמחה מגלים מי חבר נאמן לך. אתה יכול למצוא בשעת צרה את הנאמנים ואת הפחות נאמנים ואת אלה שלא. אבל דווקא בשעה שטוב לך, אומרת הגמרא, שם מגלים מי החבר שלך. שעכשיו אתה שמח, היינו שמח בשבילך. שגדלתם ביחד ואתה הגעת לאיזה מחוזות אפלים, והוא עלה לגבעים, היינו עדיין שמח בשבילך. שאם אתה מצליח ואתה חיתנת את שלושת הבנים, והוא כבר תקוע עם ארבעה ילדים רווקים, מעל גיל 30, היינו כל כך שמח כאילו הוא חיתן את הילדים שלו, בזה שאתה חיתנת את שלך? וככה אומרת הגמרא, מתי מגלים חברות נאמנה? בשעה שחברך שמח בשמחה שלך. נכון, אנחנו מגלים בשעה צרה מי נמצא איתנו, מי תומך, מי עוזר, מי בא, מי מקשיב, מי נותן, מי מושיט את היד. אבל זה אם תלך היום ברחוב ותראה איזה מישהו בוכה, והוא אומר לך, איבדתי את העבודה, ויעשה איזה פוסט בפייסבוק, אתה תראה חצי מדינה עוזרת לו. אז מה, חצי מדינה חברה שלו? אומרת הגמרא, לא. פשוט אנחנו רחמנים, בני רחמנים, מאמינים בני מאמינים, בישנים בני בישנים, גומלי חסדים בני גומלי חסדים. השאלה אחרת, אומרת הגמרא, האם שהוא מצליח יהיה לך שמח? האם שטוב לא טוב לך? האם שהוא שמח, שמח לך? ופה אומרת הגמרא, השאלה היא אחת, האם עיניך טובות בטובת חבריך? שזה הנאמנות וזה החברות הכי גדולה. לומדת הגמרא ואומרת, אם חברך עשה אירוע, קונה בית, קונה רכב, יש לו ילדים מוצלחים, ואתה שמח כאילו יש לך את זה בחיים, אומרת הגמרא, קנה לך חבר. אומרת המשנה, קנה לך את החבר הזה, קנה אותו בכסף. זה חבר ששווה להיות חבר שלו. זה חבר שכיף להיות חבר שלו.
יש לי בחור בן 26, עוד לא מצא שידוך. אומר לי הרב, גם אני אקבל את שלי. גם אני יום אחד אשמח בשלי. אבל זה אגיד לך משהו שמשמח אותי יותר מהשידוך שלי. ששידחתי לכל בני הישיבה שלי, כמעט חצי מהישיבה שלי, אנחנו שם 40 איש, אני כמעט אומר לך 20 מתוכם, במשך 6 שנים שאני איתם, זה הכל שידוכים שבאו דרכי. אמרתי לו, ולא קשה לך עם זה שכולם בגיל 20, 21, 2, כולם השתתפו ואתה לא? אומר לו, רבי, אני נשבע לך, כל החתונה שלהם אני רוקד כאילו זה החתונה שלי. אמרתי לו, דע לך, אתה תקבל את האישה, שתאסוף את כל הטוב שאספת לכולם וארגנת להם, אתה תקבל את כל הנשים האלה באישה אחת שהיא שלך. למה? אומרת את הגמרא, עין טובה. טוב, עין! הוא יבורך. יש אנשים, מי שמצליח, הוא לא יכול לחיות עם זה. למה? הקינה מעבירה אותו על דעתו. אומרת הגמרא, והקינה היא מוציאה את האדם מן העולם, שחייו של הקנאי אינם חיים. אומר רבי אליעזר פאפו, אומר הקודש קודשים בספר פלא יועץ, כותב כל ימיו מכאובים, אוכל לחם עצבים. הוא יושב במסעדה עכשיו ואוכל סטייק, הסטייק לא טעים לו. הוא אוכל לחם שכל אחד אחר היה שבע, הוא נשאר רעב, לא שבע לו. אומר רבי אליעזר פאפו, כל חייו זה חיים של עצבים, של מרורים. אין לו שמחה רגע אחד בחיים, למה? כי הוא לא שמח בשמחה של אחרים. תמיד הוא מרגיש למה יש לו ולי אין. למה הוא מצליח ואני לא? איך הוא הגיע לשם ואני עדיין תקוע פה? איך הוא ככה בשלוש שנים ואני 30 שנה תקוע? איך הוא יודע שתי פסוקים ואני יודע תורות שלמים, אני יודע הכל, ואני עדיין תקוע? אומר הפלא יועץ, דע לך, כל ימיו של אותו האיש הקנאי הזה, אין לו עין טובה, כל חייו אומר את הגמרא מכאובים. יש לו כאב כל החיים. כל הזמן הוא מרגיש חסר. כל הזמן, למה לי לא, למה אני לא, למה אצלי לא, למה אני לא, למה אני ככה, אני זה נחס אני, איזה בר מזל אני, למה אצלי ככה, למה אצלי לא ככה, למה אני זה, כל הזמן. אומר רבי אליעזר פאפו, כל חייו מכאובים. חייו אינם חיים. מרורים אוכל, לחם עצבים, הוא אוכל בעצבים, כל מה שהוא אוכל בולע עצבים, אין לו נחת, אין לו נחת בחיים. כל מה שיש לו רוצה את של האחר. כל מה שיש לו רוצה שיהיה כמו של האחר, אף פעם לא מספיק לו, אף פעם לא שמח לו. אומרת הגמרא, אינו בעיני אחר, הרי נאמר, אומרת הגמרא, לא תחמוד, החומד במה שלא שלו, לא יקבל את מה שלו. מה שלא שלו לא יקבל, ואת מה ששלו הוא יאבד. יש לך משהו, הסתכלת על מה שלא שייך לך, את שלך אתה כבר תאבד, ואת מה שהסתכלת שלא שייך לך, גם אם תשיג אותו זמנית, הוא לעולם לא יהיה שלך, כי הוא לא שלך. על זה אומרת הגמרא, שבעשרת הדיברות נאמר, לא תחמוד. אף פעם אל תבקש את מה שלא ניתן לך, או לא שייך לך, או לא קיבלת מהשמיים. כמה אנשים חיים, מהלכים חיים, אבל הם חיים מתים. אין להם טיפה, לא מידות, לא מוסר, לא דרך ארץ, לא ערכים, רקובים משורש. כל הזמן מקנים, מדברים, מלכלכים, מורידים, משפילים אחרים. למה? קנאים, קנאים. שלמה המלך אומר בחוכמתו, אומר אתה יכול להיות מלך, אתה יכול להיות עם כתר, אבל כל ימיך מכאובים. כל מה שתאכל לשולחן יהיה טעם של עפר, טעם של חולות, טעם של מרורים. אין לך שמחה ממה שיש לך בחיים. ימות אדם 1,000 מיתות ולא יקנה קינה אחת בבריות. עדיף, אומר שלמה המלך, תמות 1,000 פעמים, תמות ואל תקנה בבן אדם אחר.
כי הקינה היא יותר חזקה ויותר מרה מהמיטה. למות יותר קל מלהיכנן. כי כשאתה מקנה באותך חי, זה ממית אותך ואתה מהלך על רגליים. יש לנו קודש קודשים בדת היהודית, וקוראים לו רבי אברהם גליק. הוא חיבר את שו"ת יד יצחק. הוא היה קודש קודשים. הוא כל שאלה שהיית שואל אותו, היה מארגן לך תשובה. כל שאלה, יש לו תשובה. והוא מספרים עליו שהוא היה בכיתה לומד עם שלושה אחים. שלושת האחים מילואים. בן פורת יוסף יפהפים. אממה, הוא היה הכי חכם. הוא היה בדרגה אחת מעל כולם. ואת עלית על כולנה. מסופר שיום אחד מגיע אבא של רבי אברהם גליק לאספת הורים. הוא נכנס לפני האבא של האחים השלישייה. האבא של השלישייה שומע מה אומר המלמד על רבי אברהם. אחרי זה הוא נכנס לשמוע מה אומרים על הבנים שלו. ומה נכנסה בו? קינה. על הבנים שלו אמרו שהם חכמים גאונים. על רבי אברהם גליק אמרו שהוא עילוי שאין כמוהו. תשמעו מה זה קינה. יצא האבא, אמר לילדים, תצאו בבקשה, אני אבקש מכם לצאת. נשאר המלמד, בואו תקשיב טוב. אני שמעתי שאברהם גליק, החבר של הבנים שלי, הוא עילוי. אומר, כן, הוא עילוי. אומר, ומה הילדים שלי, לא עילוי? אומר לו, כן, הם גם עילוי, אבל אתה יודע שזה יש לו מוח חריף. אמר לו, עד היום המוח שלו חריף, מהיום אתה תמיד לו את המוח. ואני אשלם לך כל חודש בחודשו על זה שאני גיליתי שאתה רוצה את אותו. אמר לו, איך אני אעשה את זה? אמר לו, ואתה יש לך מה לאכול אתה? אמר לו, אני מתפרנס מה, אתה יודע, מהתלמוד תורה, אין לי הרבה. אמר לו, ואתה לא רוצה לגדל ילדים ולחנך אותם לשפע? אמר לי, רוצה. אמר לו, ואתה לא רוצה לחתן אותם עם בן פורת שיש שם פפילינוס? אני רוצה. אומר לו, אז אני יכול לסדר אותך בשנה שלמה. אני לא חסר לי כסף. אתה תדאג להוציא אותו מהכיתה שישחק בכדור, ולילדים שלי תלמד את מה שכל מה שהוא יודע. שיהיה מבחן שהוא יקבל 70, הם יקבלו 85, בסדר? המלמד התפתה. כסף יעבר עיני צדיקים. הממון מעבר. יום אחרי מגיע לבית ספר אברהם גליק. רוצה לענות על השאלה, אומר לו המורה, תוריד את האצבע, זה יענה. עוד שאלה, תוריד את האצבע, זה יענה, תוריד את האצבע, חוצפן, תצא. במשך שבועות, סכן הילד בא בחר, אומר לו המלמד, אמר לו, תפנה אליי בצורה מכובדת. אמר לו, אבל לא מעניין, יש לי מעבלה. אמר לו, תצא. 4 חודשים הילד כל יום שחק בחוץ עם כדור, עם חולות, עם גוגויים. לומד לבד, מסכן, מתוסכל, בוכה. ברוך השם, ברוך השם. לא עבר הרבה זמן, המורה חלה. כאבי ראש עזים, כאבי ראש, כאבי ראש, כאבי ראש. אחרי שבועיים גילו לו את המחלה. המלמד שוכב בבית חולה. בינתיים המחליף שלו בא ללמד את התלמידים. אז הוא מסתכל על 3 אחים, על רבי אברהם גליק, ושואל שאלות. ואברהם גליק לא מרים את האצבע. שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, לא עוברים הימים. הוא אומר לו, ילד, אומר לו, כן, תענה לי על השאלה אתה. אומר, אני יכול לענות? אומר לו, מה זאת אומרת? מותר לי? הוא אומר, ודאי. עצור רגע. בא לחבר'ה בכיתה, אמר לו, אתה ואתה בוא רגע איתי. אומר, מה הסיפור של האברהם הקטן הזה? אומר, המלמד שהיה פה לפני, לא הרשה לו לענות לשאלות. הוא היה מוציא אותו החוצה. מספר אותו מלמד מחליף, אומר, נכנסתי לכיתה, נתתי שם 30-40 קושיות בגמרא, הוא היחיד שידע לענות על השאלות.
היחיד שהיה עונה. הוא אומר, אבל בזה לא נרגעתי. הלכתי למלמד, שאלתי אותו שאלה. למה את כולם השארת באותו הוצאת? מה הוא עשה שאלה לא עשו? מה הוא חטא שאלה לא חטאו? הוא מספר, המלמד, ההוא שהוציא אותו, שכב חולה במיטה, אמר לי לספר לך, אבא של השלישייה קנה אותי בכסף. הוא לא יכל לראות שהבן שלו, שלושת הבנים שלו לא מצליחים, בזמן שיש אחד שמצליח יותר. אומר לו, אתה מבין שאם היית נשאר בריא, היית מוציא ילד חולה? והודו להשם שאתה חולה בזמן שגילינו ילד בריא וצדיק. אומר לו, ותראה לאן מגיעה הקנאה המטורפת, שמרוב קנאה ושררה אפשר להרוג ילד בילדותו. אתם יודעים כמה ילדים מסתובבים בבתי ספר שילדים אחרים מקנאים בהם? ילדים אחרים דורכים עליהם? ילדים אחרים רומסים אותם? אני תמיד אומר, אפילו אם ההורים גרושים, אפילו אם ההורים לא חיים ביחד, חיים ביחד ברוך השם, לא חיים ביחד, לא משנה איזה סטטוס ההורים. ילדים שאין להם יחס יומיומי מההורים, זה ילדים יתומים. ילד שלא מקבל יחס מאבא שלו, שאבא שלו לא מברר איתו, לא שואל אותו, לא מתעניין בו, אולי יש לו אבא, אבל הילד הזה יתום. אפשר לפתור לפעמים צרות של ילד בשאלה אחת, יש מי שמציג לך בכיתה? משהו מפריע לך? משהו חסר לך? היום הורים לא מתעניינים בילדים שלהם, אין זמן לילדודס, טוב שהיה קורונה. היה קצת זמן להיות עם הילדים, שחק איתם. טוב שהיה את הבירה, את הווירוס הזה. ילדים לא ידעו בכלל מה זה אבא ואימא. הורים לא ידעו בכלל איזה כיתה הילד עד שהוא לא יצא לחל"ת. הוא פתאום שואל את הבן שלו, אומר לו, שנה הבא כיתה ד', הוא אומר לו, אבא, שנה כיתה הבאה, ואבא, שנה הבאה, ואבא, איזה ד', אבא, איזה ד'. אולי ד' עמות, אבא, איזה ד', איזה ד'. הוא לא יודע בין כמה הילד שלו. כמה חשוב, כמה חשוב לתת את היחס לילדים. כמה חשוב. כמה חשוב לגעת בילדים, לברר איתם, ללחוש אותם, לדעת מה חסר להם. אני במוצאי שבת הייתי במעלה אדומים. שבועיים לפני היה לי שיעור שם, אצל אימא שקברה את הבת של הילדה בת 24. והיא אמרה לי שהיה חלום אחד לבת שלה, לעשות סעודה רביעית מלווה מלכה. וזה יהיה חלום גדול אם אנחנו נגשים אותו ונגיע לסעודה הזו. פיצות, מאפים, הפרשת חלה הם עושים לפני. הבטחנו, הגענו. באו איתי שתי בחורים שהם כמו הילדים שלי. אני לא אזכיר פה את שמם מפאת כבודו של אחד מהם. את שתיהם אני מאוד אוהב. מסתבר שהם גם היו באותה כיתה ביחד, ואחרי כמה שנים נפגשו בזכות השיעור תורה, שאחד מהם עשה אצלו בבית בזמן הקורונה. והם עכשיו צופים בשידור שלנו. אתם לא תאמינו, אני יוצא משם עם שתי הבחורים האלה אחרי התרגשות עצומה, שכולנו בכינו דמעות, והבחור הזה ממש בכה בלי הפסקה. שמע סיפורים שאמא סיפרה על הבת, על הרגעים האחרונים. אנחנו יוצאים החוצה, נפרדים לשלום, ואז אני מחבק את אחד מהם, ילד בן 20. אומר לי, אני יכול להגיד לך משהו ביני לבינך הרב? אמרתי לו, ברור. אני יכול באוזן ביני אמרתי לו, ברור. הוא אומר, אתה זוכר את השיעור האחרון שהיית אצלי? אמרתי לו, ברור. הוא אומר, אתה זוכר את החיבוק שנתת לי? אמרתי לו, כן, כפרה עליך. זקן התחיל לבכות, התחיל לגמגם. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, אני בן 20. לא קיבלתי חיבוק כזה מאף אחד בעולם, אפילו לא מאבא שלי. אתה לא יודע מה החיבוק שלך עשה לי.
אני רק רציתי להגיד לך תודה רבה על החיבוק. זה נתן לי כוח להבין ששווה לי לחיות את החיים. שיש, היה לי כבר למה לקום בבוקר. נכנסתי לאוטו, לא רציתי להראות לו, התחלתי לבכות כל הדרך הביתה. תראה מה זה, ילד בן 20 לא קיבל חיבוק. הוא אומר, אבא שלי בחיים לא חיבק אותי. כמה חשוב להיות עם עין טובה, לתת מילה טובה, חיבוק, להיות חם עם בן אדם, לתת לו אוזן קשבת, להסתכל עליו מצליח ליהנות, כמה זה חשוב. שאול המלך אומר את הגמרא היה מלך, והיה אוכל אבנים, היה אוכל סלעים אומר את הגמרא, לא היה לו טעם של בשר בבשר, למה? הוא היה מקנה לדוד. כל הזמן היה מקנה. לא יכול לראות את דוד המלך. רק להרוג אותו רצה. חיים שלו לא היו חיים. אומר את הגמרא שאול היה אוכל בשר עם טעם של חול. אין לו טעם בבשר. כמה חשוב להיות עם מים טובה. כמה חשוב להיות עם מידות טובות. כמה חשוב לסמוך בשמחה של אחרים ואחרות. כמה חשוב. זה עם היהודים. העם היהודי זה שמח בשמחת אחרים, עצוב בעצב אחרים. תראו עד היום בן פורת יוסף, העדה התימנים, יש אבלות, כולם באים כאילו זה מסיבה, לא מפספסים. אין לפספס, כולם באים. למה? יודעים שאבלות זה סוף החיים, זה והחי ייתן את ליבו. טוב בו אל בית אבל. כמה זה חשוב לבוא לפה למקום כזה. לשמוע שיעור תורה שהצדיקה דניאלה דאגה שנהיה פה בשלושים של הנפטר. כמה זה עין טובה לעשות שיעור תורה, לצלם, לשדר, להפיץ אותו ברמים מילו לשמת המנוח של תיאל. כמה השתבח שמו, זה עין טובה לעשות למען אחר, לזכות את האחר, לשמוח בשמחה של האחר, להיות עצובים בעצב שלו, לשמוח בשמחה שלו. אדם נופל, כולם מסכן, בוא נעזור לו. אדם מצליח, גנב בן גנב, כל המשפחה שלו גנבים. חזרה בתשובה, התחתנה עם צדיק יסוד עולם. זה רק מזל שהתמזל לה. אם ניקח את הרמה של הארץ שלי, אני משאירה לה אבק. אני פשוט נחסית, לה יש מזל. זה לא שלה יש מזל, את פשוט יש לך עין רעה, קנאית. אומר הרב משה פיינשטיין בעל אגרות משה, מי שיש לו מידת הקנאה כל חייו מחובים, ואין חייו חיים. מסילת ישרים אומר, מסילת ישרים אומר, דרך אל תקנא באף אחד. אבל אם יש מישהו שאל תקנא בו בחיים, זה בקנאים. אל תקנא באנשים, אבל אם יש בן אדם שאל תקנא בו באמת, זה במי שקנה, זה חי מת. אומרת הגמרא, מי שלא מקנא עצמו טעם לא מרכיבים בקבר, תולעים לא נוגעים בו. אחד שיראו טוב, אחד שרואה טוב אחד על השני, כל ימיו טובים הם. אין לו כלום, אבל יש לך הוא מבסורד, כאילו יש לו. איזה מעלה, איזה מעלה. כמה איבדנו את הטוב הזה, לראות טוב אחד בשני. כמה איבדנו את זה, כמה איבדנו. יש אחד מגדולי הדור, אשתו נסע מרחובות לפה לפתח תקווה. ואתם לא תאמינו, כמה זמן זה רחוב בפתח תקווה, מחילה מכבודכם? כמה זמן זה רחוב בפתח תקווה? חצי שעה. היא מספרת על הבוקר נסעתי, תלמידות שלה. אומרות נסענו איתה מרחובות לפתח תקווה לבית ספר. על הבוקר כמה זמן? שעתיים וחצי בפקקים. הן אומרות ולא הבנו למה הרבנית מחייכת. מבסוטית, הסתכלה על החלונות. עשתה תודה להשם. אבא תודה, מזמור לתודה. לא הבנו. איזה אמונה. אולי הייתה תאונה, אולי התפללה, אולי שהכל יצא לטובה, אולי לא הבנו מה קרה שם, מה? אנחנו כבר עומדים שעתיים!
עוד לא הגענו, נסיעה של חצי שעה. והיא, אבא, תודה, אבא, תודה. מסתכלת, רואה מכוניות, איזה יופי, איזה יופי, איזה יופי. זו יוון. שאלנו את הרבנים, אפשר הסבר על האוטובוס היום? אפשר הסבר על השעתיים וחצי באוטובוס? למה המזמור לתודה היה שגור לך בפה? התחילה לבכור. אומרת, מה, איזה שאלה? מה, אתם לא יודעים למה? לא. אומרת, כל כך שמחתי לראות שלכל עם ישראל יש מלא עבודה, שכולם עסוקים בפרנסה, כולם בפקקים. איך היה לי טוב בלב, שכולם נוסעים להביא לחם הביתה לאכול. ראיתם את הקורונה, אתה מגיע מחדרה לפתח תקווה ב-12 דקות. רחובות פתח תקווה 8 דקות, לא צריך מה אתה עושה. הכביש עושה לך כמו מזיע אותך, אין כלום. לא צריך, זמן עלייה למטוס, זמן הייתה יותר קל לנסוע באוטו היה. היית מגיע לאילת בשעתיים. אני נסעתי יום אחד, אמרתי לי בטח מאחר לשיעור באשדוד. 34 דקות. הייתי באשדוד. ביום הרגיל שיש מלא פקקים, שעה וחצי. אנחנו בטח עצובים בפקקים. תראו מה זה עין טובה של נשות גדולי ישראל. אבא, תודה, מזמור, אבא, מזמור. מה קרה? יש פקקים, סימן שיש פרנסה לאנשים, איזה כיף זה. טוב עין, הוא יבורך, אומר את הגמרא. לפעמים אתם הולכים לבקש ברכה מאיזה רב, מאיזה אדמו"ר, לא ידוע. המקובל האלוקי, הנסתר, הנסתרים במסתרים, במחשבים. אומר הרב שטיינמן, רוצה את זה, רוצה את זה, רוצה ברכה של צדיק? כן? היית רוצה ברכה? לאן היית הולך? אמר לו, הברכה הכי גדולה, זה תראה שלחבר שלך יש שמחה, שמח כאילו היא שלך. לא צריך ברכה של אדמו"רים. לא צריך. אתם זוכרים מי הילודה הראשונה בכדור? אדם, מי יצר אותו? הקדוש ברוך הוא. ומהאדם יצא חווה. הם הוציאו ילודה ראשונה, מי הם היו? קין והבל. שתי בנים. אמת? קין רצח את הבל. אומרת הגמרא רק מהקינה. רק מהקינה. אתה... ההזרעה הראשונה בכדור, אתה הילוד של בני אדם. ואח רצח את אח שלו, למה? קינה בו. תראו כמה בני זוג, רצחה את בעלה, ניסתה להתאבד, רצח את אשתו, קינה, הכל קינה. מפה אומר הספורנו, דע לך שהקינה, אין לו חלק, אין לו חלק בעולם הזה, למה? כי הוא יכול להגיע למצב שהוא לא דמיין רגע לפני שהוא קינה. תראה מה עושה הקינה, רוצחת. רוצחת את הנפש ואת הגופות של אחרים. הרב יחזקאל לוינשטיין, בעל האור יחזקאל. הוא היו לו התקפים. פתאום היה לו התקפים. יאללה, לא יכול לנשום. באמצע שיעור. לא יכול לנשום, יוצא החוץ, זה לוקח אוויר. יום אחד, הוא קיבל את כיף, יצא אחרי חצי דקה חזר. אמרו לו, רבנו, ככה זהו, התרפאת? אמר, לא, יצאתי, ראיתי, היה לי את כיף. ופתאום הסתכלתי לבית שלי, ראיתי שהשכן שלי הוסיף חדר. שמחתי, חזרתי. רבנו, יצאתי החוצה, אף פעם לא ראיתי, פתאום ראיתי שהשכן שלי הוסיף חדר כנראה לילדה, משהו, אני יודע, להרוויח שכירות, משהו, אני יודע. שמחתי, לא ששמחתי, חזרתי אוויר, חזרתי לדרוש. בעל האמרי חיים כותב, יום אחד מסרו לי שיש ילדה חולה, נכנסתי לעצמות גדולה. ואחרי שבועיים באו ובישרו לי שהילדה הבריאה.
הוא אומר, נכנסתי לשמחה גדולה. אומר בעלם רמת, אומר, ואני כל היום בירחתי. יהי רצון שיהיה לך חיים טובים. יהי רצון שיהיה לך חיים שמושרים. יהי רצון שיהיה לך... בירחתי את כולם. אמרו לו, למה? אמר, בישרו אותי בשורה טובה מרוב שמחה, היה לי שמחה לברך את כולם. ראיתי שילדה התרפה, אני... עשה לי שמחה כאילו הילדה שלי התרפה. היום אתה שומע ילד חולה, מגיע לו, אבא שלו רשע, אבא שלו דיבר עליי, אבא שלו מגיע לילד שימות, ניתה משונה. שמעת הבן של מנדרס, של מי? של שפיציק, זה של השפיצים, של השפיץ. מה אתה אומר? יש אלוקים, יש אלוקים, יש אלוקים, יש דין, יש דיון! יא חתיכת רוט ויינר. אתה לא בן אדם, אתה אמסטף. מעשה אבות, שימה לבנים! מבסור. יש אנשים שומעים שיש צער בצער, אף פעם לא שמחים. הוא לא שמח בצער של אחרים. אני אמרתי את זה בכמה שיעורים שלי. דן בן יעקב, כמה ילדים היו, אתם יודעים? מי יודע, דן בן יעקב, כמה ילדים היו לו? שתי ילדים. כולם אומרים אחד. לא נכון. תראו מה כותב את התורה, דן בן יעקב, שתי ילדים. אממה, נפטר לו בן אחד. והבן השני, מה קראו אותו? שיר. למה? כי לא היה לו חוש השמיעה. היה חירש. דן בן יעקב היה מדבר איתו בפנטומימה, בסימנים. היה עושה איתו סימנים. אומרת הגמרא, ומתוך כל השבטים, דן בן יעקב היה עם ילד יחידי, ילד חרש, שכולם שמחות ואירועים. ומה היה דן בן יעקב? היה שמח בשמחה של כל הבנים של האחים, בכל השמחות של כולם, שמח יותר משמחת האחים. אבא עושה אירוע לבן, אבא כזה נחמד, רוקד, ככה. הצעד קדימה, שתיים אחורה, דן בן יעקב, מאה קדימה, 400 אחורה, מה זה ריקודים, מה איפה אוויר? למה? מבסוט. הנה אחיין שלי היום יש לו אירוע. הנה אחיינית שלי התחתנה. הנה אחיין שלי בר מצווה, יש. דפדפו עוד טיפה בגמרא הזאת בירושלמי, מה כתוב? שמשה רבנו הוציא את השבטים, מי היה השבט האחרון? מי היה מהשבטים האחרון? מי היה האחרון מהשבטים? למה דן? אומרת הגמרא בירושלמי, מרוב שדן היה שמח בשמחה של אחרים והיה מבסוט שטוב לכולם, משה רבנו אמר לו, דן אתה אחרון. אומרת הגמרא, למה? כי שכולם הולכים קדימה, דן היה נשאר אחרון. למה? שאם למישהו ייפול משהו, יאבד משהו, דן יאסוף, ירוץ, יביא לו. אתה הולך קדימה, אתה לא רואה אחורה. אבל אולי איבדת משהו, נפל לך משהו, שכחת משהו. יש את דן מאחורה. שאם איבדת, הוא הראשון למצוא לך ולהחזיר לך. הוא לא רוצה שתתבאס. הוא לא רוצה חס ושלום. הוא ישמח אותך. היה לו עין טובה. טוב עין! הוא יבורך. לכולם היו מרובים ילדים. ודן אומר את הגמרא, מהבן היחיד יצאו לו נכדים. נינים ובני נינים, ישב מאה פעם סנדק על הכיסא. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, שמחת בשמחת אחרים, אני אדאג שתשמח בשמחה שלך. אני לא... אני אפצה אותך. פאפי לא נשאר חייב. אבא לא נשאר חייב. שנצא פה עם דבר אחד, שחיי קנאי אינם חיים. וטוב מותו מחייו של הקנאי. זה אחד הכללות הכי קשות בתורה שאדם יכול לקבל, שהוא מקנא בהצלחה של אחרים, הוא מקנא בשמחה של אחרים, רע לו שטוב לאחרים, ושמח לו שרע לאחרים. אומרת הגמרא, זה הכללה הכי גדולה. אל תחפש כללות, מכות. זה המכה שאתה נולדת איתה, ואתה אם לא תעבוד אליה, אתה תמות איתה. אתה גם תמות ממנה.
הלוואי שהשיעור הזה דיבר אל כולנו, ובמיוחד במיוחד יטיב עם המנוח שלתיאל בן מחוד, נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים. אני רוצה להודות מכאן למזמינת הערב, זו שכבר מראש דאגה שנגיע לכאן גם בשבעה, ונגיע לכאן גם היום לשידור שמשודר בשידור חי, ומועבר בעזרת השם לכל עם ישראל. אני רוצה להגיד לך פה בפני כולם, דניאל הצדיקה, שבאמת הקדוש ברוך הוא עוד השנה יזווג לך זיווג הגון, שתהי מאושרת ממנו. אין עושר לקדוש ברוך הוא יותר ממי שמקרב ילדיו אליו. בשיעור הזה, לרחוקים שכאן, ליותר קרובים, אפילו לי שהכנת השיעור הזה, התקרבתי עוד טיפה, עוד טיפה בזכות השיעור הזה. אז אני לפחות התקרבתי טיפה, מקווה שעוד אחרים יתקרבו עוד טיפה, וככה כולם נתקרב עוד הרבה טיפות, עד שבעזרת השם ניתן לקדוש ברוך הוא סיבה לשלוח את גואל, את הגואל שיגאל אותנו מכל הצרות במהרה בימינו אמן. אני מודה לך, וככה לכל מזמיני הערבים, ערב ערב שמזמינים שיעורים, לשמח לבבות עם ישראל בארץ ומחוץ לה. אני מודה לכולכם שהייתם. אני מודה לאלה שיש להם יד בארגון שלי, בשותפות, ונמשיך לתת ולעשות למען שעם ישראל יתחזק, ישתנה לטובה, יתקרב ויחזור לקדוש ברוך הוא בתשובה. כי אין עוד משהו שהשם רוצה. כולכם עכשיו קראתם, התפללתם מנחה, תכף תעשו ערבית, ובכל תפילה ותפילה, בכל עמידה ועמידה שעומדים, יש דבר אחד שהקדוש ברוך הוא מבקש מכל העומדים מולו. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, הרוצה בתשובה. אולי לא שמתם לב, אבל פעם אחת כתוב מה הוא רוצה. הוא רוצה הרבה דברים, אבל הוא פה מעיד מה אני רוצה יותר מהכל. אני רוצה שתחזרו בתשובה. וכנגד אלה שרוצים שנחזור אחורה, או שלא נתקרב, ולא נעשה תשובה, או שנשאל הרבה שאלות, יש אנשים כמוך ועוד רבים שמזמינים את השיעורים, שדואגים שעוד שיעור יגרום לעוד אנשים להבין שהיהדות זה דבר טוב, בריא, מתוק, משמח, מחיה, ומרומם את הנפש ואת הנשמה. ויותר מהכל, מהכל, אם יש מה שהשם רוצה, זה שכולנו נשתנה ונחזור אליו. אחרי שעברנו מעבר, נחזור ונשוב, ומתוך השיבה, נשוב בתשובה. אז אני מודה לכולכם שהייתם, נשארתם, שמעתם, והתחזקתם. אני מודה לכל הקהל שישב כאן, שתבורכו בכל הברכות שבתורה כולה. אני מפה ממשיך לרמת גן, לשיעור על השבת, שאותו הכנתי בעקבות מותו של החייל שקיבל את האבן בראשו בפניו, ואבא ביקש מכולם לקרוא בשבת קודש, לך דודי לקראת קלה, פני שבת. אתם יודעים, אני אומר את זה, בא לי לבכות. אבא קובר ילד ומבקש מכולנו לשיר את הפיוט לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. אז הכנתי שיעור על זה שתכף בשעה 9:00 וקצת אני אדרוש אותו ברמת גן. ומפה אני רוצה גם למסור למשפחה, להורים השכולים, את תנחומיי על מות הילד הקדוש, השם ינקום דמו, תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים, ושכולם ידע בשורות טובים, ימים טובים, ישועות ונחמות, ושכולנו בהפרדה מלאה, בקדושה ובטהרה, בשמחת השם, שהשמחה במעונו, נרקוד בחתונה של דניאל עוד השנה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זה קוצר, לפחת בהם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.